هؤلاء اليهود الذين انتقلوا إلى أوروبا الشرقية والغربية كانوا في كل 10-15 سنة يتعرضون لمذبحة من دولة ما منذ القرن 11 حتى الهولوكوست اللي صار في ألمانيا. تمام؟ لكن ليش كانت تحصل هذه؟ هم يقولون لأننا يهود. إذن المسألة اليهودية التي كانت منتشرة في كل دول أوروبا ضد اليهود ليس بسبب دينهم وإنما بسبب وظيفتهم الاجتماعية اللي بتعلق في الربا والبنوك والآخر. אני אחר כך אתעכב על הפרוד, ואני נסדבר גם, אולי גם על, על, על דודך, אני, כי אבו מאזן טען שמעולם לא היו פוגרומים במדינות. או, רגע, אני לא יודע אם להיות שמח או עצוב. רגע, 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 אני רוצה לשאול, אבל קודם אני מדרור, תראה דרור, אבו מאזן יצא בטקסט אנטישמי, סגנון זקני ציון, הפרוטוקולים של זקני ציון, היהודים, השואה, הפוגרומים, זה לא בגלל אנטישמיות, ולא בגלל הדת היהודית, זה בגלל, צריך לספר, אנחנו היהודים אוהבים לגנוב כסף, אנחנו אוהבים כסף, ואנחנו בעצם פוגעים בגויים, בעמים שמסביבנו, וגונבים את כספם, ולכן הורגים אותנו. כן, מה, זה לא נכון? אני חושב, אני תמיד תוהה מי מהדהד את מי, אבל במקרה הזה, מחמוד עבאס מהדהד את האינטליגנציה המושחתת האירופית, שבמשך שנים, מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, התחילה לפמפם, לפקפק בסיפור של השואה ולמצוא כל מיני סיבות אחרות עד היום. האנטישמיות הזאת היא לא מתחילה באבס, היא מתחילה באירופה. והיא נותנת לו את הלגיטימציה לבוא ולהגיד את דברי השחצה. לא, אני ראיתי רק לפני יומיים, קראתי מאמר של כותב מצרי בעיתון, הוא אומר לי למצרים, בוא נלמד למה אנחנו דפוקים והישראלים מצליחים. הוא מדבר עלינו, הוא אומר, אז במסגד אומרים בני הקופים והחזירים, בסוף אללה תפגע בהם וזה. זאת אומרת, הדיבור הזה, שוב הוא קיים, צריך להגיד, יש אנטישמיות מוסלמית קשה. כן, הוא לא מדייק, למרות שהוא דוקטור להיסטוריה, ואני בקושי יש לי BA בפילוסופיה או פסיכולוגיה. אחת הסיבות שהיהודים נאלצו להיות טובים בכסף ולעסוק בפונדקאות שאסור להם, עכשיו זה מומחיות שלך, אתה תגנוב לי את המומחיות. ליהודים אסור היה להתקבל לאף אחת מהגילדות המקצועיות, ואסור היה להם להחזיק קרקעות, להיות בעלים על קרקע. ולכן, מבין הדברים שנשאר להם, זה היה העניין הזה של לעסוק במאה ה-19 וה-20. הרבה לפני זה. אבל זהו, שמילא. והטענה הייתה אנטישמיות לפני כן, לפני שהיהודים התחילו להיות טובים בכסף ובנקאים. אבל גם במאה, שוב, למה זה לא, אני מסכים, אני מכיר את התיאוריה על ימי הביניים, אבל במאה ה-19 ובמאה ה-20, היהודים כבר לא, זה לא היה המקצועות שהם רק עסקו בהם. וסיפור גרועים גם בעיירות. במאה ה-18 שקיבלו את האמנציפציה, אז הם הסכימו להם, נניח, ללמוד משפטים, אבל לא התירו להם לעסוק בפרקטיקה כאורחים. יפה, ולכן הנרי חיינן מתנצר. ואני שואל אותך עכשיו, דווקא אתה, כמי ש אתה יודע, יהודי מזרחי, גאה, לבוא ולומר, אומר אבו מאזן, לא היה מעולם פוגרומים במדינות ערב. אומרים שבן אדם, ככל שהוא מתבגר, התכונות הרעות שלו מתעצמות. אצל אבו מאזן זה התהליך כנראה שקורה. הבן אדם מאבד לחלוטין שפיות דעתו. אני שמעתי בהתחלה את מה שהוא אמר, אני אגיד לך את האמת, אמרתי, בוא נה, הוא יצא גדול, הוא אומר, ראיתי את הסרטון, הוא אומר, זה לא בגלל שהם יהודים, זה זה, חשבתי הוא יגיד, זה בגלל שהם מיעוט אתני, דתי, זה לא רק היהודים, וזה, אמרתי אולי, ואז הוא עבר לכסף, התחיל לדבר, ואז הוא אמר, הם פוגרומים, הוא רציתי להגיד לו, תקשיב טוב, בוא נבדוק מה קרה לדוד שלי, דיוויד בעיראק, אולי לא תלו אותו באמת, ואולי הגבייה שלו עוד לא... אולי הוא היה בסור, אולי היה מלווה בריבית דוד שלך, כן? האמת היא לא, הוא היה ילד בן 18, מסכים 19. ילד בן 18. עכשיו, פליישמן, עמדתך בנושא, ואני גם רוצה להגיד איזה מילה קטנה בסוף. אז תגיד. מה שאני רוצה להגיד, שאני בכלל לא כועס על אבו מאזן, הוא יכול להיות שהוא קרא כותבת בארץ, נדמה לי קוראים לה קורלינה, קורלינה לנצמן, שעמדה בישראל היום. היא אמרה, תקעו ביהודים, היא אמרה כמו גנרל ברקר, היא אמרה, מה כואב ליהודים. גישותם ידועה לשמצה של כסף. בדיוק, מה, אני בא בטענות לאבו מאזן? ב-2005.